לשחרר את זה קצת. לשחרר את זה קצת, שלא יהיה מתוח מדי. כולם בבקשה לענות אמן, וכולם לחזור בקדיש, בסדר? בכל העוצמה שיש. סקדה ורבי סקדה שמיר אבו אמן מדרו גרוסי ויבליך מלכוסי ויצמח פול כבודי וניקובי בשבחי וחייך ובחייך ובחייך בכל הבית ישראל בגלו בזמן קודם אמנו ברך וישתבח ונזכר ונזכר ונתנשא ונזכר ויסלה ויסלה בבל על שמי בקודש המריחו ובחסה ונחמסה דאמירן ביולמה ויימרו אמן ושלמה רבה שמה יא אי בחיים תאיבים הלב ולבדו אוי ביעל כל ישראל ויימרו Oh, yes, there's a hangout.
da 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 da. Yeah.